צריך משהו מיוחד. אני לא הולך לשיר או לרקוד. לא, מה פתאום? אבל מה כן? אולי ננסה פשוט לא לעצבן אותה. אם נצליח. איך זה ששוב הילה בוכה? מי אשם בזה? זה בטוח לא אני בכלל לא גרה כאן. זוהר? אין סיכוי, אני בכלל בצבא. אולי זיו? לא, אין סיכוי. אז... אוף, נו... זה אף פעם לא יצליח לנו. אולי... מה? ספר, נו. אולי נמצא לחבר. לא רע. זה יהיה קשה. הכל בסדר ילד? ככה. אתה נראה על הפנים. תנשום מה? לא אתה. טיפש. תשבו אותי. מה הבעיה שלו? אין לי כוח לכלום. הוא נראה דווקא בסדר. בוא ננסה לעזור לו. יאללה. מה אוכל אותך ילד? כלום, הוא ראשון בשרשרת המזון. שרשרת המזון. לא משנה. שב וספר לי מה בדיוק הבעיה. אני בודד, אין לי חברה. מצוין, אני מכיר מישהי בדיוק בשבילך. היא גם חמודה. אף אחת לא רוצה להיות חברה שלי. גם אותה אף אחד לא רוצה. תפסיק תימון, מה אתה מחפש בבחורה? מישהי שונה. מצוין, הילה היא בחורה ממש מוזרה, ספר לו תימון. כמה מוזרה יכולה להיות הילה שלנו? לא, אתה הורס הכל, ייזהר לפני שאתה פותח את הפה. היא לא מוזרה. הוא התכוון מיוחדת. מישהי בדיוק בשבילך, אח שלי. גשמות חלומותיו של כל נער, ואתה מקבל אותה במחיר מבצע. אין לי שום סיכוי איתה. אל תדאג גבר, בדיוק בשביל זה אני כאן. ואני אעזור לך ללמוד איך להתחיל איתה. באמת? גם אני אעזור. אחרי הכל, לי יש הכי הרבה ניסיון. שנינו נעזור. ונלמד אותך איך לכבוש את לב הנערה. אנחנו מכירים הכי טוב את הילה, ומה צריך כדי להדליק אותה? בוא איתנו ונכין לך כך שתהיה התגשמות חלומותיה של הילה, הגבר המושלם. דבר ראשון, אתה צריך להיראות טוב. לגזור ציפורניים, להתאפר? ללבוש בגדים נוצצים. נוצצים? כן, תראה קצת כמו צביקה פיק. צביקה פיק. כן, זה מה שהילה אוהבת, להתגנדר, להתקשט. ההפך הגמור מאיתנו. להילה גם חשובה ההופעה, חשוב מאוד שתדע לשיר. טאנאם. יאללה לך הביתה מוטי, שלום ותודה. אבל לא ככה. סליחה, אבל זה לא הכל. חשוב גם שתאהב לטייל, בתנועה ובחוגי סיירות, להיות קצת מסריח, כמוני. להתרחץ במעיינות, לראות חיות מעניינות, וכמובן, קצת גם לבכות. לבכות שקר. לבכות כשהן בנות, לבכות שעייפים. כשמתגעגעים להורים, כשהאוכל מגיע. לבכות פסיק. וואי, איזה בכיינית היא. אופס, ותתחיל לעשות פרזן, וארסל, והבובים בחצבני. ולרקוד, ולהציג, ולהופיע על במה כמו בטלוויזיה. מה דעתך, אני חושב שאני מאוהב. אני מוכן להופיע אם צריך. אתה מוכן לרקוד? נולדתי לרקוד. אתה מוכן לשיר? לא נפסיק לשיר. אבל הכי חשוב, תגיד המון מחמאות על הגינה של ההורים. מצאנו את הגבר המושלם. זה מדהים. ואתם עושים את כל הדברים האלה? אנחנו לא בדיוק. לא הכל? כלום. אנחנו רק האחים שלה, לא החבר שלה. להילה מזל טוב.
עכשיו את כבר גדולה. את נערה יפה וחכמה, ונחמדה נורא. אתמול היית תינוקת, ואז גדלת פתאום. אבל את לא קטנה יותר, את כבר בת 12 ויום. להילה יש בת מצווה, 12 שנים, אוהבים אותך נורא נורא, זוהר, פז וזיו. רוצים לומר מזל טוב וגם בהצלחה, וגם תזכרי תמיד שיש לך משפחה. אחים גדולים בכל זאת, אז תני את הכבוד, אבל גם לנו זה ברור, יש ממך הרבה ללמוד. להילה יש בת מצווה, 12 שנים, אוהבים אותך נורא נורא, זוהר, פז וזיו. להילה יש בת מצווה, 12 שנים, אוהבים אותך נורא נורא, זוהר, פז וזיו.